אז אני לילך, נעים מאוד, אני מקווה שכולכם ערים כי זו שעה כזאת קצת קשה אחרי ארוחת צהריים. ובדקות הקרובות אני אספר לכם קצת על המסע שלנו בפפר, מה עשינו בשנתיים האחרונות. זה עובד? נראה לי. השני עובד, נכון. לפני אני לא אפול פה. אז אני אספר לכם קצת על מה עשינו בשנתיים האחרונות. על הבנק שבנינו, נכון, אנחנו אומרים, אל תקרא לי בנק, אבל בסוף זה בנק, ומה מיוחד בזה, ואיך אנחנו רואים את העולם הזה של בנקאות לדור המילניאלס ובכלל. אז אנחנו התחלנו בראשון ליולי 2015, חבורה של 8 אנשים, שהדבר היחיד שהיה משותף להם זה באמת האמונה, החזון, שהמצב היום בקטגוריה שאנחנו מנסים לעשות לדיסרפטיב הוא מאתגר, ואם אנחנו כסטארט-אפ ניישן עשינו הרבה מאוד דיסטרפשן בהרבה מאוד קטגוריות אחרות, אז אפשר לעשות את זה גם בעולם הבנקאות. וכשהסתכלנו על מה עושים בכלל בתחום הזה, אז הבנקים משקיעים המון. אוקיי, משקיעים המון בדיגיטל, המון באינוביישן, מנסים לייצר דיסטרפשן, אבל בסוף אם תחשבו על החוויה של הלקוח, אם הוא, נגיד, מגיע קטין בגיל 16, הוא רוצה לפתוח חשבון, כי הוא אולי הוא עובד, ואולי הוא רוצה להוציא כרטיס אשראי, ואז הוא הולך לסניף ומבקש לפתוח חשבון, זה תהליך שיקח לו בערך חצי שעה, הוא יחתום על המון המון מסמכים שהוא כנראה לא יבין את רוב הדברים שהוא חותם עליהם, אולי הוא לא ישלם הרבה עמלות, אבל יכול להיות שבעיניים שלו, בעיניים של הלקוחות בכלל, ה-ROI על העמלות האלה הוא לא ממש חיובי, ובסוף יציעו לו איזשהו סל שלם של מוצרים, הרבה מאוד מוצרים, שמבחינה שלו הוא ירגיש איזשהו תסכול מסוים מחוסר ההבנה של המוצרים, חוסר התנהלות פיננסית, הרבה מאוד אנשים נמצאים במינוס רוב החודש, ובסופו של דבר החוויה שלו זו לא חוויה שהוא היה מצפה בהקשר הזה היום. ואנחנו באמת כולנו נמצאים היום כל הזמן במובייל, ויש לנו חוויות אחרות שאנחנו חווים בתעשיות אחרות, ובסך הכל רף הציפיות שלנו מאוד מאוד גבוה. ואנחנו אמנו שאם אנחנו רוצים ואפשר לייצר שינוי, ואני עושה צ'אלנג ככה לשאלה הזאת של הדיסטרפשן, אני חושבת שכן אפשר לייצר הרבה מאוד דיסטרפשן, זה לא פשוט, מנסים לעשות את זה וזה תהליך שזה לוקח זמן, אבל מבחינתנו בשביל לייצר את הדיסטרפשן הזה בתוך התעשייה שאנחנו עובדים בה, אז באמת צריך להתחיל מאפס, אוקיי? לשאלתך, זה אומר לבנות מחדש את כל המוצרים, את כל התהליכים, לבנות את הטכנולוגיה, לבנות את המותג, לבנות את תהליכי ההצטרפות ולבנות את השיווק ולבנות את חוויית העובד ואת חוויית השירות ולמעשה לתכנן הכל כדי שזה יתאים לציפיות של הצרכן היום מעולם הבנקאות ב-2018. והאתגר שלנו באמת היה לקחת את הדבר הזה שאנחנו קוראים לו בנקאות, שזה אוסף של המון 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 מוצרים ותהליכים ושירותים, ובאמת להמציא אותו מחדש, לאתגר את הכל מחדש, ואנחנו לקחנו את זה לשלושה אזורים שונים. את הצורה שבה אנשים מנהלים את הכסף שלהם, הצורה שבה אנחנו משתמשים בכסף, אנחנו כולנו כצרכנים, ובסופו של דבר את הצורה שבה אנחנו כבנק עושים כסף. אז אני יכולה להגיד ששני היעדים הראשונים הם יעדים שבאמת אפשר להסתער עליהם, לטפל בחוויה, לטפל במוצרים, לטפל במחיר, לטפל בכל אחד מהאלמנטים. הסעיף השלישי הוא יותר קשור להתפתחויות, למגמות, לרגולטורים וכולי. היום בנקים וגם אנחנו כבנק עושים כסף מאותם מוצרים שמוכרים כבר הרבה מאוד שנים. מריביות, מכרטיסי אשראי, מפקדונות, מניירות ערך, עדיין לא במקום של מודלים של הכנסה אחרים, ותחשבו שדיסטרפשן הרבה מאוד מהאסנס שלו זה גם להמציא מחדש מודל עסקי. אנחנו די המצאנו מחדש את הצד של ההוצאות, כי אין לנו סניפים ואנחנו מבוססים טכנולוגיה והכל תפיסה של סלף סרוויס, אבל לצד ההכנסות אנחנו עדיין מוכרים את אותם מוצרים בנקאיים שגם בנקים מסורתיים מוכרים. אז למעשה הקמנו את פפר כסטארט-אפ, סטארט-אפ פיננסי, בתוך קבוצה בנקאית. הרבה מאוד שואלים אותנו למה. למה בכלל לעשות את זה מתוך קבוצה, אז כמו שלירון אמר לפניי, זה לא פשוט
להקים משהו שבאמת יעשה disruption בתעשייה כזאת, זה תעשייה מאוד שמרנית, לא רק התעשייה שמרנית, גם הלקוחות שמרנים, והם רוצים לדעת שהכסף שלהם מנוהל במקום בטוח, אף אחד לא רוצה לאבד כסף. אז בסוף כשמסתכלים על זה, האתגר של הטראסט, האתגר של ההון שצריך בשביל להקים, זו אופרציה מאוד מאוד יקרה, ומעבר לזה האתגר של הסקייל, להגיע למסה קריטית של לקוחות, כדי שבאמת זה יסקייל הכינוי בנק, שהוא ישרת הרבה מאוד לקוחות, ולא יהווה איזשהו ניש פרופוזישן כזה או אחר, שזה נחמד, אבל בסוף אנשים ימשיכו לנהל את החשבון שלהם בתוך בנק מסורתי. אז מה בנינו? כשהתחלנו בסוף 2015 לחשוב על מה זה בנק העתיד ומה הציפיות של הצרכן ואיזה סוג של בנק מצפים מאיתנו הלקוחות לבנות, בהתחלה התחלנו להסתובב בכמה מקומות בעולם, זה היה סיור מאוד מאוד קצר, הוא נגמר מאוד מהר, וניסינו לחפש בנקים דיגיטליים, מה הם עושים, מה מיוחד וכולי, והאמת היא שלא ראינו איזשהו משהו שהוציא אותנו מגדרנו ואמרנו כזה צריך לעשות גם פה, כי הרוב היה בגדול אותו דבר, חוויה טובה כזו או אחרת מעל אותם מערכות, אותם ליבה, innovation שהוא ממש נישתי. ואז אמרנו, רגע, בסך הכל רוב האנשים שעובדים אצלנו הם לא בנקאים, הם באו מעולם של הקונסיומר מובייל, הם התעסקו בסטארט-אפים, בחדשנות, בתחום של מובייל, ולמעשה מה שאנחנו בונים זה גם מובייל. תכף נדבר על מה אנחנו עשינו, אבל כן ניסינו ללכת ולהסתכל על מה עשו בתעשיות אחרות בתחום המובייל, ואיך הם פיצחו, מה הם עשו שגרם ללקוחות לאמץ את הטכנולוגיה, לאמץ את השירותים, לעבור מחוויה מסוימת אחת לחוויה מסוימת אחרת. ואז ניסינו לחשוב, רגע, אולי הבנק שלנו לא חייב להיות פונקציונלי וכחול, כמו בנק הים שלנו, הוא יכול להיות צבעוני ומגניב וכיפי ואפשר לשחק איתו ואפשר גם, הוא יכול להיות מיידי והוא יכול להיות פרסונלי והוא יכול להיות מחובר נורא לצורך וכל אחד וכל אחד מהאלמנטים האלה שלקחנו מעולם המובייל, ניסינו לראות איך הם יכולים לשנות את החוויה בעולם הבנקאות. ובסופו של דבר פיתחנו בנק שמבוסס על שלושה פילרים אסטרטגיים, המובייל, תכף נדבר על כל אחד מהם, המחיר בחינם ואלמנט החכם. אז המובייל מבחינתנו זה תפיסת עולם, זה אומר שאנחנו מפתחים מובייל ורק מובייל, יש לנו אתר שיווקי אבל הוא באמת מין סוג של ברושור למה שאנחנו עושים. כל התהליכים קורים בתוך המובייל. המובייל זה לא רק הדיווייס, למעשה זה מאפשר לנו לייצר בנקאות שהיא כל הזמן עם הלקוח, כי המובייל תמיד נמצא בכיס שלנו, ואנחנו ישר שמים לב כשהוא לא איתנו. זה אומר שאנחנו מנצלים את כל היכולות של המכשיר לתהליך ההצטרפות, לסריקה, לסמסים, לפוש נוטיפיקיישן. כל התהליכים שלנו קורים מתוך המובייל ורק במובייל. מחיר זה סוגיה מאוד מסובכת, אוקיי? אתם יכולים לדמיין את הדיבייטים שהיו לנו ברמת הקבוצה, מה המחיר שצריך להציע שירות כזה. אז הציפיות של הצרכנים זה לקבל את השירות הבסיסי בחינם. מבחינתם הם לא משלמים על גוגל והם לא משלמים על פייסבוק, ושנגיד תודה שהם שמו את הכסף אצלנו, וגם לא רוצים שיעלה להם כסף להוציא את הכסף שהם שמו. ומבחינתם השירות הבסיסי צריך להיות בחינם. ברור להם שאם הם לוקחים אשראי אז יש ריבית, ברור להם שיש שירותים שהם פרימיום, אבל הבסיס הוא בחינם, וכך גם אצלנו, אנחנו לא גובים, לא גובים עמלות על פעילות העו"ש, לא גובים דמי כרטיס חודשיים, אבל כמובן עושים כסף ממוצרים ושירותים שאנחנו מוכרים. אבל זה לא רק לגבי המחיר, זה תפיסת עולם, השקיפות, היכולת לייצר איזשהו תעריפון עמלות שהוא מאוד מאוד קצר, שהוא מאוד ברור, היכולת לספר ללקוח תמיד רגע לפני שהוא ישלם משהו, כדי שהוא ידע והוא יוכל לבחור אם הוא רוצה לקנות מוצר כזה או אחר. אני חושבת שאנשים הרבה יותר חשוב להם השקיפות, הם פחות מודעים גם לכמה עולה להם היום. נעשה פה סקר, לא נראה לי שמישהו יודע להגיד במדויק כמה כסף הוא משלם לבנק שלו בחודש, בשנה. כל אחד יגיד מספר אחר, לא בטוח שזה יהיה המספר הנכון. ובסופו של דבר, זה יותר לגבי השקיפות ומה באמת אני מקבל בעבור הכסף. האלמנט השלישי זה אלמנט שהוא סופר מורכב, בעיניי יש בו הכי הרבה value, והוא מתחבר לפיין פוינט המרכזי של היכולת של אנשים לנהל את הכסף. אז לא נראה לי שאתם קהל מייצג, אבל אפשר פה לשאול מי מנהל הוצאות באקסל, יודע כמה הוא הוציא, כמה הוא הכניס. נראה לי יש אולי שני כוכבים שעושים את זה. באוכלוסייה יש גם קצת פחות,
ובסופו של דבר אנשים לא יודעים על כמה הם הוציאו, מה הם הוציאו, כמה כסף יש להם, מה הצפי שלהם לסוף החודש, רובם נמצאים במינוס, ובאמת הם מאמינים שיש לבנקאות יכולת לעזור להם, אבל הם לא נגישים. רובנו לא פוגשים בנקאי, לא נמצאים בסניף, אין לנו את היכולות האלה, ואנחנו מאמינים שטכנולוגיה יכולה לעזור פה בצורה משמעותית לאנשים לנהל יותר טוב את הכסף שלהם, לעשות אופטימיזציה. אין הבטחה פה שאנחנו ניתן כסף בחינם למישהו, אבל כן יש ניסיון לעזור עם המון המון תוכן, ותכף נדבר על זה, תוכן וכתבות והשוואות והכל קורה בריל טיים, כדי שאנשים יוכלו לנהל את הכסף שלהם יותר נכון. אז מי מפה לקוח שלנו? וזה כן, לפחות יש כמה, זה כבר טוב. ותכף נדבר על איזה מוצר, כי אנחנו מדברים רגע על הבנק, אבל יש לנו גם עוד כמה מוצרים, ואני אראה לכם רגע איך זה נראה, ואז נמשיך. When we think about banking, we all understand that it's time to move forward and discover a whole new world. A banking world that speaks your language, is beautifully designed, and provides a unique user experience unlike anything you've seen before. Meet Pepper. Wow. Free mobile banking that will transform everything you thought you knew about banking. Pepper is 100% mobile, so no branches, no checking account fees, and a bunch of personal updates and insights to help you better manage your money. Need some help? Pepper has real live human banking support ready to assist you 24 hours a day, 6 days a week, by phone or online chat. It gives a whole new meaning to regular opening hours. And what's inside the Pepper world? A totally different banking experience. Pepper's technology is based on contextual artificial intelligence. Sounds impressive, but what does it mean? A news feed packed with content relevant to you. Imagine real-time updates on all your total card's expenses, your account movements after weekends and holidays, comparisons with the banking activities of people just like you, instant alerts about duplicate charges, articles, consumer tips, and that's just the tip of the iceberg. Of course, all this is on top of full account management, a checking account, a credit card, cash withdrawals from any ATM, one-click loan applications, and smart savings. Convinced? Want to join Pepper and experience a completely new customer journey? Just pick up your mobile phone, and in less than 10 minutes, you can have your very own Pepper account. Fill in some details, take pics of a few documents with your phone, make a short video call, and that's it. You'll receive a credit line customized precisely to your needs, and a courier will deliver your checkbooks and international stunning credit card. So, is that all? Of course not. Meet Pepper Pay, the peer-to-peer payment app designed to replace cash and makes any payment into a faster, easier, enjoyable visual experience. And coming soon, Pepper Invest, a whole world of securities with investment options accessible to everyone. Say hello to Pepper. Free mobile banking. That's pretty cool. אז למעשה אחד האתגרים שלנו היה איך לייצר מוצר שבאמת יהווה אלטרנטיבה, כי יש המון סטארט-אפים, לא כל כך בארץ אבל ביותר בעולם, שמציעים הרבה מאוד מוצרים נישתיים, חשבון עו"ש עם כרטיס דביט, מוצר של הלוואות P2P וכולי, אבל בסופו של דבר אנחנו רצינו לאפשר לאנשים ממש לנהל את כל הפעילות הבנקאית שלהם אצלנו, ולמעשה לסגור חשבון בבנק מסוים ולעבור לעבוד רק עם פפר. אז למעשה פיתחנו שלושה מוצרים. אוקיי, אין לי שמץ של מושג איך לתקן את זה. עד לפני רגע זה עבד. בוא נסגור ונפתח עוד פעם אולי. לא נגענו בו. לא נורא, אני אדבר, אני רואה את זה ואתם תשמעו אותי, אז עד שהם יסדרו את זה בינתיים. אז למעשה בנינו שלושה מוצרים. המוצר הראשון זה חשבון העו"ש, שלמעשה חשבון העו"ש שמציע כרטיס אשראי, צ'קים, הלוואות, פקדונות וכולי. ולמעשה, אם תחשבו על זה,
למילניאלס, אנחנו מספקים את כל סט השירותים שהם היו צריכים כדי לנהל את החשבון בנק שלהם, ואני חושבת שמה שהם מאוד מאוד מיוחד במה שאנחנו עושים, זה מוצר שאנחנו פיתחנו, שהוא תפיסת עולם בעינינו, אנחנו קוראים לו מניפיד, ותחשבו למי מפה יש פייסבוק ונזכר רגע בחוויית הגלילה האינסופית, שיש הרבה מאוד אייטמים שנוצרים ומספרים על פעילות חברתית כזו או אחרת. אז אצלנו יש גלילה אינסופית של הרבה מאוד אייטמים שמספרים לך משהו שקשור לכסף שלך. אז אם זה דברים שאנחנו כותבים בעצמנו, כתבות וטיפים פיננסיים, ואם זה דברים שקשורים לפעילות שלך, אז כל טרנזקציה שנבוצעת בריל טיים, נכנסת לשם השוואות לאנשים כמוך, סיכומים, יומיים, חודשיים, המלצות לפעילויות כאלה ואחרות, כל זה נכנס בתוך חוויית הפיד, אני חושבת שזה מייצר איזשהו אינגייג'מנט יומיומי עם לקוחות, כי הם לא נכנסים רק בשביל לראות בראשון לחודש הם קיבלו משכורת, בעשירי לחודש ירד להם חיוב של כרטיס אשראי, אלא הם נכנסים יום-יום בשביל לראות מה קורה עם הכסף שלהם, בשביל ללמוד איך להתנהל יותר נכון עם הכסף שלהם, אז זה כל עולם הבנקאות. מצד שני, באת להציל אותי? יפה. פיתחנו מוצר אחר, כי כשמסתכלים על למי שהיום כסף או חשבון עוש, למעשה רגולטורית אנחנו יכולים לפתוח חשבון רק ללקוחות מעל גיל 18 שכבר יש להם חשבון במערכת הבנקאית. זה נושא שדרך אגב משתנה מאוד מאוד בקרוב, אבל כרגע זה המצב. ולכן אנחנו תמיד הבחירה השנייה, כי לכולם כבר יש חשבון בנק. אנחנו מדינה שבה לרוב האנשים יש חשבונות בנק. ורצינו לייצר אפשרות לעוד לקוחות להצטרף גם אם יש להם חשבון בנק. אז אחד הדברים שבנינו זה את מוצר התשלומים שלנו, פפר פיי, ולכן ששאלתי פה למי יש מוצר של פפר, לא בטוח שהתכוונתם לחשבון, יכול להיות שהתכוונתם למוצר התשלומים, וכשחושבים על מס, זה. לילך. לא זה? או, מעולה. רק שאני לא רואה כלום. אבל עדיף שהם יראו. אז זה, אם נחזור שנייה אחורה, זה מוצר הפיד שלנו, עם התנהלות של כסף, עם דוגמאות לכל מיני אייטמים, אבל בדיוק דיברנו על מוצר התשלומים. אנחנו מאמינים שהיום חוויית התשלום יכולה להשתנות. אנחנו כבר בעידן שבו לא חייבים לקחת מזומן ולא חייבים לשלם צ'קים בין אנשים, והתחלנו בין אנשים, אבל החזון שלנו באמת זה לעשות disruption לכל הצורה שבה אנחנו משתמשים היום בכסף. אז בין אנשים ותשלומים של קבוצות, איסוף כספים, כל עולם התוכן הזה זה עולם תוכן שאנחנו עובדים בו מאוד. אני חושבת שמסתכלים על 2017, הייתה יחסית שנת מפנה, שבה הרבה מאוד אנשים נחשפו לפתרונות תשלומים, השתמשו בפתרונות תשלומים, ולמעשה לקחנו את החוויה שהיא חוויה מאוד מאוד פונקציונליות, והפכנו אותה לחוויה שהיא מאוד כיפית, מאוד אינגייג'ית, מאוד משהו שאנשים מאוד שמחים לעשות ולהשתמש, והיא גם מאוד מאוד קלה להצטרפות. המוצר הזה למעשה פתוח לכל מי שיש לו חשבון בנק בישראל, הוא לא צריך להחליף את חשבון הבנק שלו, הוא פשוט מוריד את האפליקציה ומצטרף, ואחר כך חלק מהלקוחות האלה גם הופכים להיות לקוחות הבנק שלנו, כי הם נהנים מהחוויה והם רוצים להתנסות. המוצר השלישי שעוד לא השקנו אותו, מדבר על תחום ההשקעות. אני לא אגיד עליו הרבה כי הוא נמצא כרגע בפיילוט, אבל למעשה זה מוצר מאוד מאוד חדשני, שאנחנו מאמינים ייצר אלטרנטיבה לאנשים בסביבת ריבית שבה הריבית היא כמעט אפס היום, אז כששמים את הכסף באיזשהו פיקדון לא מקבלים הרבה, ואנחנו רצינו לייצר לאנשים אלטרנטיבה, להשקיע בשוקי הון, אבל בצורה שבאמת תעשה הפחתה לכל החסמים שיש היום, אם זה הידע וחשבונות המתח ועמלות וכולי, ותנגיש להם עולם תוכן אחר. בסוף כשמסתכלים על האתגר האמיתי שלנו, הוא לא הטכנולוגיה והוא לא החדשנות, הוא למעשה אדישות של צרכנים היום בעולם התוכן הבנקאי, כי שיעורי המעבר הם לא גבוהים. יכול להיות שאנשים היום חושבים שכל הבנקים זה אותו דבר, ויכול להיות שמאוד מאוד מסובך לעבור בנקים, גם זה נושא שהרגולטור מתכוון לטפל בו בתקופה הקרובה, אבל היום אנשים לא עוברים. והאתגר שלנו באמת זה לנסות להוציא אנשים מהאדישות, ושפשוט ינסו את המוצרים, ויחליטו בסוף אם הם רוצים להישאר או לא.
ממילא זה לא עולה כסף לפתוח חשבון, אז הם יכולים להצטרף, לנסות ולהחליט בסופו של דבר אם הם מעבירים את הפעילות אלינו או לא, או לא ממשיכים. ואחד הדברים שאנחנו עושים בשביל לשכנע אנשים ששווה להם להתנסות, זה באמת סוג של חוגי בית. אנחנו עוברים בכל מקום שבו יש קהל שרוצה לשמוע על פפר, זה צולם ב-WeWork, אנחנו עושים את זה כבר במשך יותר משנה, חצי שנה עוד לפני שהשקנו את המוצר. אנשים שלנו פשוט מסתובבים בארץ, נפגשים עם לקוחות ומספרים את הסיפור שלנו, של אנשים כמוהם, שרצו לבנות בנק שאנשים אוהבים. ומבקשים מהם פשוט לנסות, לנסות את המוצר, לספר לחברים, וככה להגיע להרבה מאוד אנשים, שאנחנו מקווים שיאהבו את המוצר וימשיכו איתנו לדרך ארוכה. אז זה היה פפר. בטח. 100% בנק לאומי. אין לנו רישיון. כי אנחנו בכל האלמנטים האחרים למעט רישיון, והיום שתסתכלי על מה זה בנק בעולם, אז ההגדרה היא מאוד רחבה היום. תסתכלי על כל הסטארט-אפים הפיננסיים שמנסים לייצר בנקאות, רובם אין להם רישיון, או לפחות לא היה להם רישיון בשנים הראשונות. מה מבחין אותם שהם בנק? למעשה הם בנו כסטנדלון, אופרציה נפרדת, וזה מה שאנחנו עושים, את כל המוצרים, השירותים והחוויות שקשורים לבנק לבד. אנחנו בנינו טכנולוגיות מהליבה, הכל פרופרייטי שלנו, עד כל המוצרים שאת מציעה, יש לנו מוקד שירות שלנו, מנהלי מוצר, אנשי טכנולוגיה, בנקאים, אנשי שיווק, תחשבי על בנק, ואת כל האנשים האלה יש לנו. אנחנו עושים אופרטיבית את הכל כסטנדלון אורגניזיישן, אפילו לא נמצאים באותם בניינים. הרישיון הוא של לאומי, זה 100% שייך ללאומי, זה נכון. לא, כי מותג, אין לו טכנולוגיה, אין לו מוצרים, אין לו אנשים, הוא... בטח שיש לנו, כי אנחנו בסופו של דבר חלק מקבוצת לאומי. זה ברור. את צודקת ב-100% בזה, אבל תחשבי ללקוח, זה לא משנה אם יש לי רישיון עצמאי או לא. מה שאכפת לו זה מה הוא קיבל, איזה ערך הוא קיבל, איזה מוצר הוא קיבל, איזה שירות הוא קיבל. אנחנו נותנים שירות של הבנקאים שלנו 24 שעות, לא כולל שבת, אבל חוץ משבת 24 שעות. אנחנו נותנים לו מוצרים נפרדים, תמחור אחר, חוויית שירות אחרת לגמרי. עמלות אחרות, יש לנו תעריפון עמלות עצמאי, עמלות אחרות, שירותים אחרים, מוקד שירות נפרד, מוצרים אחרים, מותג נפרד. נכון, הכל קורה בזכות לאומי, אבל מבחינת הלקוח, מבחינתו לאומי מאחורה, זה רק עניין של אמון. הוא סומך עלינו שזה לא סטארט-אפ שאין לו גב, אלא כמישהו שיודע לנהל את הכסף שלו. אנחנו לא חייבים. אבל אני מזמינה אותך לנסות את פפר פיי, כשזה הרבה יותר קל, ואחר כך אולי תרצי להמשיך איתנו עם הבנק. כן. אז אני אגיד לך שאנחנו עשינו סיבוב בעולם שסיפרתי עליו כשהתחלנו, אז הרבה מאוד ראינו בנקים מסורתיים שעשו מותג, את צודקת. ומה זה מותג? חלקם אפילו לא בנו אפליקציות חדשות, הם פשוט לקחו, ארזו, צבעו עם איזשהו צבע מיוחד ונתנו איזושהי הצעת ערך. חלקם בנו אפליקציות חדשות. אין דוגמאות למה שאנחנו עשינו של לבנות מההתחלה הכל, כל מערכות הליבה, כל התהליכים, זה גם לקח לנו שנתיים, כל מערכות הליבה, כל התהליכים, כל החוויה, הכל מחדש. מה זה אומר? אוקיי. סבבה. כן, זה מאוד מסובך, כן. אנחנו מאמינים שמילניאלס הם מילניאלס, בנינו בנק למילניאלס, ובסופו של דבר שמסתכל על העולם המערבי, אירופה, ארצות הברית, יש להם הרבה מאוד פיין פוינט שמשותפים, והקהל גם שם רוצה מוצרים. איך? אני לא יודעת להגיד לך עדיין, זה אסטרטגית בבחינה, יש הרבה מאוד הזדמנויות, הרבה מאוד מודלים, זה נושא לא פשוט, ואנחנו גם מאוד מאוד ממוקדים כרגע בשוק הישראלי, זה שוק הבית שלנו ואנחנו רוצים לנצח בו, אבל כאן זה נושא שהוא על הפרק והוא נבחן. גם היו עליו מלא כתבות, אני לא מספרת לך משהו שהוא סודי. תודה רבה. בשמחה.